פאשן ישראל, הגענו היום לפמיירה, סקס והעיר הגדולה, ואיתי נמצאת רוסלן, היי, מה נשמע? בסדר, בוקר טוב, מה קורה? איזה לוק. תודה רבה. בואי תספרי לנו קצת עליו. איבא. על הלוק. סטייליסטית צמודה, שסידרה אותי מהמשקפיים, קוקו, הכל, היא פשוט אמרה לי מה לעשות, ואור לוזון כמובן, והגעתי מדוגמת. סקס ועיר הגדולה, את כמה צפית בסדרה הזאת? לא צפיתי. בכלל? בכלל, בכלל. מה את כן יודעת? ברור שאת יודעת משהו. אני יודעת שזה כוח נשי, וסדרה שנכנסה ככה לעולם של כולנו, ובעצם כל אחת הביאה את האני שלה ואת הכוח שלה, ושזה קשור לסטייל, שזה א' ב' באופנה שלנו, אז כן. כמה את חושבת שבאמת אפשר לשחזר איזושהי סדרה שהצליחה, ופתאום היה איזו הפסקה, ואז עברו קצת שנים, בכל זאת אנשים מתבגרים. אבל אני חושבת שהציפייה של הקהל שראה ואהב את הסדרה, קנתה את הדבר הזה, והנה, כולם הגיעו לראות, זה כיף. נכון, אני מסכימה איתך, גם אני מתה לראות, ובאמת להרגיש ולראות אם זה באמת שווה צפייה. טוב, בואי נדבר קצת עלייך, מה קורה איתך? אני בסדר גמור, אני עובדת על המותג שלי. אז יאללה, בואי נתמקד במותג, יאללה, דברי. אז יש את הבגדי ים, אני מוציאה תכף בוסם, אני מוציאה כמה חליפות שזה קז'ואל, וככה מרחיבה את המותג, בוא נעלה אותו. אז בגדי ים, מה הקו המנחה שלך? על מה, את מסתכלת השראות מהעולם? תמיד, כולנו, את לא יכולה להמציא את הגלגל בסופו של דבר, אבל את כן לוקחת גזרות שאת חושבת שיכולות להתאים ושאת מתחברת אליהם ומשנה דברים. אם זה פרינטים, אם זה בדים, הכל תלוי בתפירה ובבעד בסופו של דבר. וגזרה שתישב כמו שצריך ותחמיא לכל אחת. אז זהו, את תחמיא לכל אחת, על זה אני רוצה לעצור. כי אצלך באמת, ראיתי אותך גם אוכלת, אז זהו, אני יכולה לציין, היא אוכלת, ראיתי אותה. אבל באמת, את חושבת גם על נשים שזקוקות להסתיר פה ושזה יתאים לכל מידה? בוודאי, אני קודם כל, אני פתחתי את העונה עם 5 מידות, שבדרך כלל לא עושים את זה, מאקסטרה סמול עד אקסטרה לארג', רק כדי להבין באמת את הבקשות של הקהל, כי יש הרבה פניות של בחורות שמתקשות למצוא בגד ים. ועשיתי גם גזרה שהיא גבוהה ומחמיאה. וזה משהו שכן מדבר, זה שאני רזה זה לא אומר שאני הולכת למכור רק לרזות. כמו שלי יש בעיה להשמין ותמיד הייתי מחפש את המידות הקטנות, אני גם יודעת שיש נשים שיש להם בעיה בלמצוא בגד ים, ואני כן רוצה לתת מענה מעטפת לכולן. אז פרצנו בהתחלה עם 6 דגמים, ועכשיו אחרי שאנחנו ראינו את כל הביקוש ואת כל הדברים, אז כן, אני מרחיבה את זה יותר גם. טוב, בואי נדבר על בוסם. עוד לא יצא. אבל בגלל שחילקתי בחתונה שלי דוגמיות, אז ככה כל מי שאני רואה אותה, אז היא מחמיאה, ואני כבר מתה שזה יצא, אז אני מאמינה שבחודשים הקרובים זה כבר יצא כמו שצריך. ואני עכשיו גם מוציאה חליפות, חליפות שהן קז'ואל, שזה יכול להיות גם למעברים, גם לחורף, כזה בונה, משהו רחב. יפה, אז בעצם המחשבה היא להוציא מותג, בעצם הכל נושא אותו שם שלך? כן. כן, אני מאמינה שלא צריך ללכת ולהמציא יותר מדי שמות. יש לי את הקו שלי שמנחה אותי בסופו של דבר, ואני מקבלת פידבקים ממש טובים על מה שאני לובשת בדרך כלל, איך אני מתאפרת, מה אני עושה. אז אמרתי, אני אקח את המושכות אליי, ואני באמת יוציא את הדברים שאני אוהבת ואני מאמינה בהם ומתחברת, ולאט לאט נגדל. כמה את משתפת את הקהל באינסטגרם על כל המותג שלך ובכלל? תראי, אני משתפת, הם מכירים, הם יודעים שיש את הבוסם, אבל אני תמיד אוהבת לשתף כשהמוצר אצלי ביד גמור ואני יכולה לצאת איתו. כי דיבורים אנחנו יכולים לדבר המון זמן וזה תהליך שהוא נורא ארוך ולוקח המון זמן, ואני מעדיפה לדבר כשזה כבר בפנים ושזה כבר בחוץ ושיוכלו באמת להרגיש ולגעת. לסיום, איך חיה משפחה? בסדר גמור, תודה לאל, ברוך השם. רוסלנה, תודה רבה לך, שיהיה המון בהצלחה ותזמיני אותנו.